אני מנהלת סושיאל, אני מעלה תכנים, מצלמת, עורכת, כל מיני בעלי עסקים שונים, עושה ממש כאילו צילום, קמפיינים ובניית אתרים וממומן, אז אני פחות ידעתי. זה משהו שאני רוצה להיכנס אליו הרבה יותר חזק, בבניית אתרים ואופטימיזציות, ואיך לגרום לדברים לעבוד ולספונים להתפוצץ. אז זה מה שרציתי להבין, איך על הנייר אני עושה את זה. אז אני בחרתי ללמוד במכללת IPC, כי רציתי קורס שהוא ספציפית מאוד מאוד ממוקד וקצר, ולא עכשיו לימודים ארוכים. גם לא היה לי זמן לזה, אני בדיוק התחלתי עם הניהול סושיאל, והתחלתי לעשות סושיאל לבעלי עסקים, ולא יכולתי לקטוע את הכל ולפנות איזה כמה שנים מהחיים שלי לדבר הזה. אבל ספציפית ב-IPC, זה פשוט במחשב, מכל מקום, מכל זמן, תוך כדי נסיעות, תוך כדי חזור מהעבודה. אפשר לסיים את זה כאילו באמת ב3 חודשים, אפילו פחות אם אתה יושב רגע וחורש, זהו. אני במקרה שלי, אני כבר עכשיו עובדת, ואני כבר עכשיו מרגישה שאני מיישמת את הדברים על לקוחות שלי, אבל אם כבר מישהו חושב שהוא לא ימצא עבודה, אז שידע שיש מחלקת השמה, שעוזרת לך למצוא עבודה, עוזרת לך לכתוב קורות חיים, משיגה לך רעיונות עבודה, כל מה שאתה צריך. אין פה פחד ללא למצוא. בתכלס, אם אתה פשוט רציני ומשקיע בקורס הזה, את הקצת זמן שיש להשקיע, אתה פשוט יכול לצאת 3 חודשים לסיים את הקורס עם עבודה מסודרת, משכורת גבוהה, כאילו חבל שלא בעיניי.